תורידי בריף. אי אפשר לחזור לאופליין. אבל אני מפיקה חדשה. אוקיי, טוב, טלי בעיקרון ישבה פה. פה? לא, עוד קצת אחורה. פה? עוד קצת? בדיוק, שם. תסגרי בבקשה את הדלת רק. תודה. אחרי שיום צילומים ארוך שוב נגמר, את בדרך אליי, אחרי שגרשי שוב לרשז חזר, רק לרגע אולי עיני המשרד האוהב לא ישכחו את כובד ידך עוזבת באונליין ההוא. טלי, אל תלכי ממני, צוחקת ובוכה, תמיד תחזור לאופליין בשבילך. טלי, אל תלכי ממני, האונליין כבר אושר וזה נגמר, אז טלי, טלי, אל תלכי. טלי, טלי, אל תלכי. לאן את הולכת אהובה, לאן רגלייך פוסעות ולמה מקוות, עברנו את האוכל של עוז וידענו קרבות, לפעמים גם לילות המיילים שוב לא עובדים, ככה שמעון אמר, אבל בריף נוסף בשולחן עדיין נשאר. טלי, אל תלכי ממני, צוחקת ובוכה, תמיד תחזור לאופליין בשבילך. טלי, אל תלכי ממני, האונליין כבר אושר וזה נגמר, אז טלי, טלי, אל תלכי. טלי, טלי, אל תלכי.